מה קורה חברים, כאן קיבי, והיום אני אראה לכם סרטון חדש על המכונית החדשה, הסייבר טורבו, שיצאה לפני 4 ימים ל-GTA בעדכון חדש. אני מצטער שהסרטון ככה באיחור, אבל מקווה שתהנו ממנו, תעשו לייק וסובסקרייב לערוץ אם אהבתם אותו. בסרטון הזה אני אראה לכם גם שהמכונית הזאת היא מכונית בקטגוריית המאסל הכי מהירה כרגע במשחק. וזהו חברים, מקווה שתהנו מהסרטון, תנו לייק אם אהבתם, ואני אראה אתכם בסרטון הבא.